בדיפרנציולוגיה יש מתודולוגיה. אני ADHD מובהק, והמתודולוגיה סדרה לי את הראש. התמלאתי בהשראה. ובכל פעם שעולה מכשול, והם עולים, ואני גם יודעת שהם ימשיכו לעלות. אמנם בווליום קצת יותר קטן, אבל כשהם עולים, יש לי כבר את הכלים להתמודדות. ואני יכולה להגיד שבמובן האישי, זה עדיין, ובכל יום ויום ממשיך לעזור. כשאים אליי זוגות, יצא להם טיפול זוגי, נתני פה מלאי כלים דיפרנציולוגיים, שהם לא ידעו לפני. וזאת הרגשה של התעלות מבחינתי. בדקי כאן את המתך למקצוע. אני יכולה רק להודות למקום הזה שעדיין צומח בתוכי.